שלום לכולכם, הנה המבזק הכלכלי לשבוע זה. נגידת בנק ישראל דוקטור קרנית פלוג הופיעה השבוע לראשונה בוועדת הכספים של הכנסת. פלוג הציגה את תקציב בנק ישראל בשנת 2014 שעומד על כמיליארד שקלים. בנוסף התייחסה לבעיית העוני המתגברת גם בקרב משפחות עובדות. במשפחות עם שני מפרנסים שיעור העוני נמוך יחסית, אבל בכל זאת צריך לשים לב שיש בו גם איזושהי עלייה בשנים האחרונות. ובנוגע לתקציב 2015, בעוד שלפיד ונתניהו ציירו מתווה לפיו מסגרת התקציב תקוצץ, ובכך לא יהיה צורך בהעלאות מיסים, פלוג דווקא טענה כי לא יהיה מנוס מכך בסופו של דבר. והדיון בשכר חברי הכנסת יתחדש בימים הקרובים, זאת לאחר שוועדת הכנסת מינתה השבוע ועדה ציבורית חדשה בראשותו של הכלכלן הפרופסור חיים לוי. לוי ידון בבקשתו של חבר הכנסת שמעון סולומון מיש עתיד שלא להעלות את שכר חברי הכנסת ב2.5% כפי שמתבצע מדי שנה ב-25 בינואר. לאחר מכן יעביר המלצותיו לוועדת הכנסת להצבעה. ולפני סיום, פרשת IDB הגיעה השבוע לסיומה. בית המשפט המחוזי בתל אביב קבע כי השליטה תעבור לידי איש העסקים מוטי בן משה ולקבוצת אקסטרה שבבעלותו. זאת בעקבות דוח מקורות המימון של בן משה, שהוא עבר לעיונו של השופט אורנשטיין בשבוע שעבר, ובו לא נמצא כל פרט שימנע את השלמת העסקה. בן משה יקבל לידיו עשרות חברות עסקיות, ביניהן כלל ביטוח, שופרסל וסלקום. עם זה סיימנו, שבוע טוב לכולכם, המשך צפייה נעימה.